עוד ועוד תושבים בחדרה, פרדס חנה והסביבה עוזבים את הבתים שלהם בגלל הזיהום הבלתי נסבל בסביבת מגוריהם. שלום ליעל עמית, כתבתנו. שלום יעל, צהריים טובים. בעוד כשבוע, ב-4 ביוני, התקיים בבגץ דיון בעתירה בעניין הפסקת פעילותן של מפחמות מזהמות הפועלות באזור נחל עירון והשומרון. הן יוצרות זיהום אוויר שממנו סובלים תושבי הסביבה, היישובים קציר וריחן, פרדס חנה, קרקור ואחרים. מדובר על מקומות לייצור פחמים על ידי שריפה של גזמי עצים. יש כמה עשרות כאלה והם שייכים לפלסטינים תושבי השומרון. חשוב לומר יעל, בתוצר של המפחמות האלה רובנו משתמשים. אלו הגחלים המשמשים אותנו להעברת אש במנגלים ביום העצמאות למשל. העשן והפיח שנוצרים גורמים לתושבים לא מעט סבל ומגבירים את הסיכון למחלות נשימה וסוגי סרטן שונים. מבדיקה שביצענו, גילינו שיש לא מעט תושבים שכבר עזבו בגלל המפגע הסביבתי הזה, והמגמה הזו נמשכת. באפריל שעבר פנתה תנועת רגבים הפועלת לשמירת החוק בתחומי קרקע וסביבה לראש המנהל האזרחי בדרישה לאכוף את החוק ולטפל במפחמות. למרות ההתחייבות לטפל בבעיה, נמשכה הפעילות המזהמת והבלתי חוקית בצפון השומרון. לפני כחודשיים עתרה תנועה נגד המנהל לבגץ בנושא. עורך הדין בצלאל סמוטריץ', מנהל הפעילות של תנועת רגבים, מספר לנו היום על פעילות המפחמות. מדובר במפגע סביבתי ותברואתי בהיקפים שלא היו עוברים בשום מקום אחר נורמלי בארץ. יש פה תעשייה שלמה שמתחילה בהברחה בלתי חוקית של גזמי עץ מתוך מדינת ישראל אל שטחי יהודה ושומרון. גזמי העץ הללו נפרקים באתרים של המפחמות, מובערים במשך חודשים ארוכים בצורה שגורמת לאשן ולמפגעי אוויר חמורים. בסופו של דבר, הפחמים האלה עושים את דרכם בחזרה לתוך שטחי מדינת ישראל, ולדבר הזה צריך לשים סוף. לאחרונה עתרו 6 מבעלי המפחמות לבגץ, בטענה כי המדינה פוגעת במקור הפרנסה שלהם. בגץ בתגובה הוציא צווי עיכוב להריסה שתכנן המנהל האזרחי. עורך הדין כיסרא קאבה, המייצג 5 מבעלי המפחמות, טוען שהנזק זעום ולתושבים אין הרבה אפשרויות אחרות לפרנסה. אין שום בגעלות סביבתית ולא אחרת, רמות האשם הן סבירות, וזה אנשים שצריכים את זה למחייתם, הם לא בחרו בזה ולא רוצים את זה, כי הם חיים במצב שקשה מאוד למצוא אפשרויות מקומות עבודה באזור איפה שהם חיים. נזכיר שוב, תשובת המדינה לעניין תתקבל בשבוע הבא, בדיון שיתקיים בעתירה. ובינתיים, אלינה גורליק מחליטה לעזוב את הבית. שלום, אלינה. שלום לך. את יושבת חדרה. נכון. חדרה, צריך לומר, זהו? אז אתם החלטתם לעזוב? אנחנו החלטנו את זה כבר בסוף שנה שעברה, והתעכבנו קצת עד שמצאנו דירה, ובסופו של דבר אנחנו עוזבים. מתי אתם עוזבים? כן, אנחנו... מתי אתם עוזבים? ביולי. אוטוטו. ספרי לי ממה, תשמעי, להחליט לעזוב את הבית מסיבה כזו, זו החלטה דרמטית, ספרי לי ממה אתם סובלים. איזה ביטוי יש לזיהום הזה? תראי, אנחנו לא סתם היינו עוזבים. המצב פה זה מצב הישרדותי כמעט. אנחנו מרגישים כאילו אנחנו באיזה הסגר פה. איכות החיים שלנו הידרדרה מאוד. מה מרגישים? תארי לי מה זה אומר לחיות בצל המפחמות האלה. זה יום כן, יום לא, יש כל לילה, החל ממשהו כמו 10 בלילה, מתחיל ריח סירחון נוראי של אשן בכל חדרה. וזה חודר שזה... לבתים, או שאם את מסתגרת בבית אז זה אוויר נקי, או שזה חודר גם לבתים? זה ממש מרגישים את זה בתוך הבית, ואני צריכה לסגור חלונות, שאין לי בעצם חמצן, אני סוגרת את כל החלונות של כל הבית, בשביל איכשהו להצליח לישון, ותארי לעצמך מה זה לישון בחלונות סגורים, בלי שום חמצן, ולנסות להעביר ככה את הלילה. בעצם זה מה שדחף אותי לעזוב ולעבור ולשלם מחיר כפול על שכירות. כן, אלינה, טוב, גם זה בית שלך שם? זה בטח בית שקשה לבקור אותו עכשיו אם יש... אני גרה בשכירות, אז יותר קל לעשות את המעבר הזה. אני רוצה לצרף אלינו את אודי. אודי הוא תושב קיבוץ מצר, שלום אודי. שלום, שלום. אתה בהוראת הרופא עוזב את הקיבוץ, מה? בהוראת הבריאות של הבן שלי, כן. הרופא אמר את זה באופן די ברור. מה הוא אמר לכם? תראה, אנחנו רואים את זה באופן מאוד מאוד ברור אצל הבן שלי. כשיש אשן, כשהוא נחשף לאשן, הוא מקבל את קפה קוצר נשימה באופן די מיידי, עניין של שעות. הוא אסתמטי. הוא יכול לנראה די אסתמטי, לפחות כרגע. כן, ואז מה קורה לו? התקפי קוצר נשימה? התקפי קוצר נשימה, קשים אבל. זאת אומרת, זה הגיע כבר לפעם אחת במקרה שהוא היה חשוף לזה כל הלילה,
הוא היה מאושפז 3 ימים עם חמצן, עם סטרואידים. סטרואידים זה כבר שגרתי, כן, אבל זה היה באשפוז עצמו. אני מבינה שהרופא מדבר ממש על סכנת חיים לילד. הרופא מדבר, על, הוא אמר שמבחינת הילד זה סכנה שרואים אותה באופן מיידי. זאת אומרת, יש עשן, הילד בהתקף. אוקיי. הוא אמר, מבחינתכם, אתם כל יום חשופים לעשן הרעיל הזה, ויש בעשן הזה חומרים מסרטנים מאוד, כמו פורמלין, כמו בנזן, כמו עוד כל מיני דברים כאלה נחמדים. הוא אומר, אתם נחשפים את זה כל יום, ואתם לא מרגישים את זה כרגע, אבל יבוא יום ואתם תקבלו את זה ב... כלומר, זה מסוכן לכולם, לא רק לחולי אסתמה. זה מסוכן לכל בן אדם שנחשף לזה, בין אם הוא מריח את זה, בין אם הוא לא מריח את זה, בין אם הוא רגיש לזה מבחינה נשימתית או לא. זה מסוכן לכל בן אדם שחי באזור הזה. אודי, אז ניסיתם להילחם בתופעה, או ש... אני 3 שנים מנסה להילחם בתופעה. כן. עד שאתה מרים ידיים בעצם ועוזב את הקיבוץ. תראי, ברגע שהבן שנכנס, התאשפז בבית חולים, זאת הייתה המנורה האדומה הגדולה שלנו. נולדה לי עכשיו תינוקת, היא נולדה פגה, ופגים יש להם רגישות לנשימה בכל מקרה, ואני פשוט לא רוצה לבדוק אם היא רגישה כמו או לא, אני לא, אין לי שום עניין לבדוק את זה, ואנחנו הולכים לעזוב, כן, בחודש יולי. אז לאן אתם הולכים? אנחנו עוזבים למושב שהוא לא מאוד רחוק, אבל זה הכי קרוב שאין בו השן. כן. שזה אומר כמובן להחליף בית ספר לילדים ומערכות חינוך, ואני חבר קיבוץ גם, אני ואשתי חברי קיבוץ, זה לא פשוט. את החיים שלנו. לא פשוט. ממש, ממש לא פשוט. בואו נשמע שניים את אביב לוי, עיתונאי הסביבה, מגיש שהתוכנית יהיה בסדר, ומיד אחריו גם את השר להגנת הסביבה, גלעד ארדן. אביב לוי, שלום. שלום, יאן. אתה מכיר את הבעיה הזו לא מהיום ולא מאתמול, אתה שומע, זהו, אנשים הולכים, זו סכנה אמיתית. כן, תראי, זה לא, זה סיפור מאוד לא נעים לכולם. הייתי שם לפני שנה בערך. אני רוצה להגיד לך, זה נראה כמו אינפרנו, המפחמות האלה, זה, אתה מבלה שם יום, אחרי זה אתה עסוק שבוע בלהוציא את הריח מהבגדים, ודיברתי עם חיילים וקצינים, אגב, שמשרתים שם בסביבה, זה המדים שלהם, מריחים כמו פחם כל תקופת השירות. אגב, המפחמות האלה ממוקמות איפה? הן ממוקמות קרוב מאוד לקו הירוק, מהצד המזרחי של... בשטח סי, מה שנקרא. מהצד המזרחי של גדר ההפרדה, בצד הפלסטיני, עמק דוטן. מי שמכיר את האזור, זה אזור שלם, שיש שם כפר גדול, יאבד, אם אני זוכר נכון, שהוא חלק גדול מתושבה, וזה חלק מהבעיה. הם מתפרנסים מהסיפור הזה. אגב, באופן היסטורי, זה נדמה לי עוד הולך אחורה לתקופת הטורקים, הרי אום אל פחם, זה אם הפחם, זאת אומרת, זה תעשייה שהייתה בכל האזור. וכמו שיעל, כתבתנו ציינה, הפרדוקס פה הוא שהפלסטינים הם, והמפחמות שלהם, אלה שגורמים את הזיהום הקשה הזה באופן פיזי, אבל כל שרשרת החיול היא שרשרת של רווח שחלק גדול ממנו הוא ישראלי. זה עצים שמגיעים מפרדסים ומטעים, עצי אבוקדו והדרים מישראל וחוצים. כלומר, יש גורמים בישראל שנהנים מזה. יכול להיות שיש להם חלק בזה ששום דבר לא מתקדם? יכול להיות, אני לא חושב, אני חושב שכרגע, ורק לסיים את השרשרת, ובסוף רשתות השיווק ורבים מוכרים את זה בישראל, ואנחנו הישראלים עושים מזה מנגל ופחמים וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, לגבי השאלה למה הטיפול בזה תקוע, קודם כל יש רגישות מובנית, משום שאם, תראי, במצב של הבנה ודיאלוג ושלום בין ישראלים לפלסטינים, הממשלה שלנו והרשות שלהם היו יכולות לפתור את זה איך? בדיאלוג וברצון טוב. אפשר להשקיע בלרכז את כל המפחמות באזורים שהם מרוחקים ממקום יישוב. אגב, גם הכפרים והיישוב הפלסטינים סובלים מזה קשות. הם הכי סובלים מזה. גם שם ילדים נושמים את זה, ואני אומר לך, הייתי בקרבת הדבר הזה, אי אפשר לנשום. עכשיו, זה פתרון אחד אפשרי. יש טכנולוגיות שמנסים לפתח, וזה כמובן עניין של תקציבים, לעשות את אותו דבר, אבל עם מסננים וניטור של האוויר בצורה הרבה יותר נקייה. זה כמובן עניין של דיאלוג והידברות וכסף ומוכנות לשתף פעולה. במצב הפוליטי היום זה לא קורה, ואת יודעת, לסביבה אין גבולות, האוויר עובר משם לפה, וכולם נושמים את זה, וזה רע מאוד. אוקיי, אז נשמע את השר להגנת הסביבה, גלעד ארדן. שלום, אדוני. שלום, יעל, צורה טובה. ותגובתך. מה אפשר לומר? התיאור של כל מי שתיאר אצלך את המצב הוא נכון.
דבר אחד שכן צריך לעשות זה לקרוא לבגץ, לקבל החלטות מהר יותר, כי לפני כשנה באותו אירוע שאביב סיפר לכם, אז אני השתתפתי באופן אישי במבצע לסגירת מפחמות בלתי חוקיות, ונהרסו באותו יום 33 מפחמות. ואחרי זה בגץ עצר את זה. כן, אבל זה היה כבר לפני שנה, ואז הוגש הבגץ, ורק היום, בעצם רק בשבוע הבא מתקיים הדיון בעתירה, כשאנחנו כמדינה יודעים מה, זאת אומרת, יש לנו תגובה, המשרד שלי השקיע 500,000 שקל בבדיקות ובדיגומים כדי לזהות את סוגי החומרים, בשונה ממה שאמר עורך הדין של האותרים, המשרד להגנת הסביבה, אנשי המקצוע שבו קבעו חד משמעית שמדובר מעבר למפגע ריח, גם בנזק בריאותי, גם לפלסטינים. כולם ניזוקים, ואמר אביב לוי, כל מה שצריך זה דיאלוג הומני, דיאלוג אנושי בין שני הצדדים, מטפל בזה. כיוון שמי שלקח את זה להקשר הפוליטי זה דווקא אביב, אני לא התכוונתי לקחת את זה לשם, אני חושב שאין קשר בין הדברים. הפלסטינים, אם היו רוצים לרכז את זה באזורים נוחים או טובים יותר מבחינת כיווני רוח ומרחק מאוכלוסייה, היו יכולים לעשות זה בלי קשר אלינו, כי הם הניזוקים הישירים והראשונים, ויש שם, זה מזעזע לראות אותם נערים צעירים שמועסקים שם ושלא יגיעו לגיל 40 גם. מה הפתרון שלך? אני לא שם זה בהקשרים פוליטיים. אז מה הפתרון שלך בכל זאת? סליחה? מה הפתרון שאתה מציע? לצערי הרב, אין לי פתרון מיידי להציע. אני מקווה, אנחנו מנסים גם לסגור את מעברי הגבול ככל שניתן, אבל צריך להבין שבין ישראל ליהודה ושומרון יש אין סוף דרכים להעביר עצים שנחרטו באמצעות טרקטורים ומסעיות לשטחי הרשות הפלסטינית, ואנחנו לא יכולים לאסור, הרי אם אנחנו נאסור על ייבוא אחר כך לישראל של פחמים, אז הזעקה תהיה הרבה יותר גדולה, ואז אביב יגיד לי שאני חונק את מקורות הפרנסה של הפלסטינאים, וגם משרד המשפטים כמובן לא יאפשר את זה. אז כרגע צריך לממש אביב, משפט... את התביעה המשפטית כדי להרוס את כל המפחמות שנמצאות בסמיכות לישראל, ואני אלווה את זה עד שזה יקרה. אוקיי, ואתי הפתרון שלך הוא להרוס את כל המפחמות האלה. אביב, משפט אחרון שלך. המשפט הוא שזה מקרה קלאסי שבו בעיות גדולות נגמרות בזה שאנשים שגרים לידם סובלים הכי קשה ומשלמים את המחיר. את יודעת, במידה רבה כל התעשייה והדברים שאנחנו חיים מהם בעולם הראשון המפותח, ככה הם מיוצרים בעולם השלישי. פה יתרה המזל והגיאוגרפיה שהעולם השלישי והעולם הראשון נמצאים במרחק 400 מטר זה מזה, כן. ואז כולם אוכלים, כן. אותה. אביב לוי, תודה. גלעד ארדן, תודה. אודי, אלינה, תודה רבה לכם.